הנה, אנחנו פה, המציל 2, נציל אתכם. אני רוצה לצאת לכם, אפשר? לצאת מהים. לא מצאת. תנו כבוד למציל. משהו. אנשים היום, אתם יודעים, בארץ, במלחמה, אנשים לא יוצאים מהבתים. אנשים כמו כלבים, כמו כלבים בבתים, מפחדים, משקשקים, רועדים בפחד, ואתם חיים, סוחים, מבלים. כשיש מלחמה, קסאמים. למה, יהיה קמצן מדי לקנות? אתם לא מעריכים את החיים? תתביישו לכם. גברת, פה זה לא בית אבות, לצאת מהים. לא רצות. גיל הזהב זה לא פה. רגע, אני מצלם. אתה מציל לאום. שירה. את אומרת, יאללה. רבותיי, אנשים במקלטים, אנשים תחת קסאמים, אנשים תחת מגפות, אנשים תחת פחד, אנשים לא נושמים, ואתם סוחים ונהנים ועושים חיים כאילו לא קרה כלום. מה יש לך להגיד? אני לא יודעת, אני מזל. אני מזל שאנחנו עושים את זה. אני לא יודעת. שלום. מזל. כן, מה יש לך להגיד? אני רוצה להגיד משהו. הידעתם שבמי נביעות יש מגנזיום טבעי. נביעות, זה משנה איזה מים אתם שומעים. זה פרסומת בטלוויזיה. נכון. אבל מי חלו יש באמת מגנזיום. ימי. כל הכבוד. מה זה, מזריקה אמיתית? לא. רגע, תחזיקי שתצלמי אותי עושה מקלחת. רבותיי. אנשים לא אוכלים, אנשים לא נושמים, אנשים לא מחרבנים מהפחד. ואתם, בזמן מלחמה, נכנסים למזבקה? נסתם עדיין! תתביישו לך!